כמו בכל קיץ צריכה עמותת חסדי נעמי גם השנה מבצע הכנת ערכות חזרה לבית הספר עבור ילדים ממשפחות נזקקות. גם הפעם הגיעו מתנדבים רבים לסייע באריזת הערכות. קבוצות של חיילים ולצידם סלבריטאים נרתמו למבצע וארזו במרץ תיקים מלאים בכל האביזרים הנדרשים לתלמיד בבית הספר. זה חימם לי את הלב מאוד מאוד לראות את חיילי צבא הגנה לישראל שהם משתתפים במטלות של העם שלנו, שזה חסדים, חסדים, חסדים. חסדי נעמי עושה את העניין. כי אנשים שבאו מבית שלא היה חסר, הדברים שלנו היה חסר, כאילו זה באמת... מים בבריכה. כן, מים בבריכה, עוד רובוט על בטריות. עוד רקטות במגרש טניס. לחשוב על ילדים שאין להם את זה. מגיע להם שיהיה להם טוב. כי זה נותן קודם כל סיפוק. סיפוק גדול. לעזור לילדים, ואני חושב שכל אדם, זה לא משנה אם הוא עכשיו מפורסם או לא מפורסם, צריך לבוא ולעזור. אני לא האמנתי שאני אראה דברים כאלה, חשבתי שדובר ב-100. הייתי נותן מיליון דולר לראות את הפרצוף של אותו ילד שיקבל את התיקים ויחייך שיש לו עם מה ללכת, זה לא מובן מאליו. וזה, שמע, זה גם אחלה תיקים, אני בהלם, יש פה אחלה דברים. למה באנו? עמותת חסדי נעמי קרא לנו לבוא לארוז תיקים לשנת הלימודים, ילקוטים, כן. קראו בנו, פשוט ככה. כל מה שאני יכול לעזור ולתת מעצמי, בטח ובטח לילדים, בטח ובטח לילדים, אני כאן. מקווה שלא יהיו נזקקים לחסדי נעמי, אבל אם צריך, הם תמיד פה ובעזרת השם תמיד יהיו.